שלום מטפסים ומטפסות, כאן אסף מחברת לפידות, והיום אני אציג לכם את הבוריאל נינג'ה. לבוריאל נינג'ה יש היסטוריה ארוכה, בעצם הנעל סליפר הראשונה שיצאה לשוק, היא ממש לא דומה לדגם שהיה לפני. הדגם הראשון יצא בשנת 1985, וממש לא נראה כמו מה שהוא נראה היום, דגם שהיה יותר שטוח, ניתן לראות בתמונה פה. נעל עברה הרבה מאוד שינויים, עד שיצא לדגם הזה ב-2019, שהיא בעצם, חוץ מהשם, לא נשאר משהו שמזכיר את הדגם הקודם. זה נעל מערכת רופרנד, שבעצם יש לה חצי מידסול, וכל השאר נותן לה הרבה מאוד גמישות, גם בצעדי בולדר מאוד קשים, וגם במסלולי הובלה. כל העקב עצמו עשוי בצורה עגולה, בעצם לאפשר את מעבר הגוף בצעדי בולדר בצורה יותר חלקה. מה שגם כל החלק של הרנד עצמו הוא מולחם כיחידה אחת, דבר שמאפשר לה הרבה מאוד גומי בטורוק, וגם אפשר לראות עד כמה הנעל הזאת היא רכה. עשויה מגומי זינית אולטרה 4 מילימטר, דבר שמאפשר לה גם הרבה מאוד סנסיטיביות וגם הרבה מאוד דביקות. אישית מה שאני אוהב בנעל הזאת, שכל החלק פה של הגומי לא נהרס לאורך הזמן ולא נהיה מאוד משוחרר. היא בעצם, בגלל שיש לה גם מערכת אנטי דפורמציה, אז היא שומרת על הצורה שלה ולא מתרחבת. ניתן לרכוש אצלנו באתר בלפידות או בחנות.